שלום לכולם, אשרינו אשרינו בתוך חלקנו, זוכים, שתמך שמול לעד. פרשת תולדות, פרשה נפלאה. נגיד כמה דיבורים, פעם שעברה התחלנו תורה ד', ממש את השורות הראשונות אולי שפעם נמשיך קצת, אבל תכף נראה אם אנחנו נספיק, לפי הזמן בואו נראה מה נצליח. כתוב בפרשה, ועזרא יצחק בארץ ההיא, וימצא בשנה ההיא, מאה שערים, ויברכה אדוני. כן, מה אומר הפסוק הזה? כי פשוטו שהוא מצא מאה שערים של תבואה, כן, שהיה שם ברוך השם, כולם יודעים את הפשט, אבל אנחנו נדבר פה בנושא נפלא, היה איזה חולה. החולה הזה, הרופאים התיישבו מלרפות אותו. היה לו מחלה מאוד קשה ולא ידעו כבר מה לעשות איתו, אמרו כבר, כנראה שאין מה לעשות איתו, ואנחנו ידענו רפות, מה שנקרא. הרימו ידיים הרופאים. פנה אותו אחד בצער גדול, הרב הגאון רבי משה סלובז'יק זצ"ל, ותהנה בפניו את צערו, אמר לו, את המצב, מה הרופאים אמרו ומה מצבו. אמר לו, הרב, תשמע. נפלא לראות מה זה דעת, תורה, איך אנשים שמחוברים לתורה, איך הם בכל דבר רואים מאיפה להוציא את הישועה. כתוב בתהילים, עזרי מי עם אדוני עושה שמיים וארץ. לכאורה יש פה שאלה. היה אפשר להגיד עזרי מי עם השם? ביהיה המשך. למה דוד המלך עליו השלום היה צריך להמשיך את הפסוק ולכתוב, עושה שמיים וארץ. בשביל מה הוא הוסיף את זה? ככה הוא שואל את אותו אחד. כמובן שהרב עונה ואומר לו, אלא, מה הפשט? הקדוש ברוך הוא ברא השמיים והארץ, ממה הוא ברא אותם? יש מאין. לא היה שום דבר, הקדוש ברוך הוא ברא אותם, ממש חידש את הנקודה הזאת, דבר שלא היה מעולם. ברא בריאה חדשה, יש מאין. זה שמיים ואת הארץ. אומר הרב, מפה למדים שגם אם על פי הטבע, מה שאנחנו מכירים בדרכי הטבע, אי אפשר לרפות, אבל הקדוש ברוך הוא הזרימי עם השם, שהוא זה שבורא יש מאין, שמיים וארץ, הוא בורא יש מאין, על ידו הכל אפשר. בכוחה של תפילה, בכוחה של צדקה, של מצוות וכולי, אפשר לפעול, אבל צריך להיות עם השם. אם אנחנו הולכים עם השם, השם יכול לפעול גם מעל הטבע. לכן בעזרת השם, אני אספר פה עוד איזה נקודה, עוד איזה סיפור, קודם כל בנטילת הצדקה הידו, שזורע הצדקות, מצמיח לשעות. אדם זורר את הצדקה, נותן צדקה, הוא לא יודע לאיפה הולכת הצדקה שלו. צריך לכוון, להתפלל, כתוב במסכת אה, אה, סוכה, שצריך להתפלל, למצוא ולבקש עניים הגונים, שלהם נגיד את הדברים, ולהם ניתן את הצדקה באמת. כי אנחנו נותנים את צדקה, ולפעמים יש לנו כל מיני אנשים. יש אנשים שצריכים יותר, צריכים פחות, באמת זה חשוב מאוד, כשנותנים צדקה, למי נותנים את הצדקה? צריך לדעת שבשביל הצדקה, שהיא תהיה, איך אומרים, שלמה, אני צריך שיהיה באמת אני הגון. מה זה אני הגון? אני הגון זה אדם שבאמת קודם כל נזקק לכסף באמת. לא עושה הצגות ולא, איך אומרים, כל מיני עניינים. ו... ושהוא גם uh, רצוי, כן? זה לא מחייב, אבל רצוי. יותר זה שגם יהיה בן תורה, שיהיה אדם שהכוונה עובד את השם. אנחנו אומרים בן תורה, הכוונה בן של השם. כולנו בנים של הקדוש ברוך הוא, אבל שהוא הולך עם השם. אבל גם מי שלא, והוא צריך ונזקק, גם הוא מצווה לתת לו כמובן. ויש... דרגות גם במצוות הצדקה, איפה יותר. לכן צריך להתפלל, לבקש מהשן ברך שזמן תמיד עניים הגונים, יש לזה גם תפילות, בדקותי תפילות, יש הרבה תפילות של לבקש עניים הגונים תמיד. אז בואו נראה, היה פה איזה סיפור. הרב נפתלי ייטברשטיין, בספר של דברי נפתלי, הוא אומר, עצם הצדקה נקראת זריעה. למה? כמו שכתוב, זרוע לכם לצדקה. והצדקה... אנחנו זורעים אותה, ולאחרי כמה זמן אתה רואה איזושהי ישועה, ואתה אפילו לא, לא תמיד יודע שזה יימד צדקה, כמו שכתוב צדקה תטילי ממוות, כמה אנשים ניצלו ממוות זכות הצדקה. כמה אנשים ניצלו ולא יודעים שניצלו בזכות הצדקה? מי יודע כמה שבע קיבלנו בזכות הצדקות שאנחנו נותנים. נזכיר לתת הרבה, אבל זורע הצדקות, מצמיח ישור. אז הסיפור הבא נשמע על ידי מגיד מישרים מפורסם, הוא שמע את זה מבעל המעשה בעצמו. היה אה, אדון אחד, כן? הוא התרווח. על אחד המושבים באולם הנוסעים של שדה התעופה והוא ממתין ככה לעלות למטוס ללונדון ונגבש, שהיה בתיק שלו 150 אלף דולר. הסכום הזה הולך לבצע עסקה של פעם בחיים. זו ההשקעה שצריכה להביא לו, איך אומרים להניב לו, פירות גדולים מאוד. טוב, כל כך הוא מערער בפירות הכלכליים שהוא עתיד לקטוף וכל ההצלחה וכל מה שהולך להיות עם העסקה זו הצלחה מאוד מוצלחת, מאוד, מאוד, מאוד מבטיחה. אז לא רחוק ממנו גם כן ישב עוד בן אדם. והוא חושב מחשבות אחרות, הוא הבחין שאותו הבן אדם הזה לא רגוע. שאל אותו למה אתה לא רגוע? אמרתי, תשמע מה אני אגיד לך, אני... יש לי, איך אומרים, הוא צריך ללכת לאיזשהי טיפול עם הבן שלו, והוא צריך בשביל זה המון כסף. יש לו דמעות בעיניים, ככה הוא עצוב, כי הוא אומר, מאיפה אני מוצא את הכסף? אני עכשיו נוסע לחוצה בשביל לאסוף כספים, שאולי אני אוכל לטפל. אתה הוא ככה מקשיב, אני חושב שזו בעיה מאוד, מאוד מאוד גדולה ומאוד... קריטית, דבר לא, לא, לא רגיל בהחלט, בהחלט, מחלה לא רגילה, וצריך הרבה הרבה כסף. הוא אומר, תגיד לי, כמה הסכום שאתה צריך בשביל זה? אומר לו, 150 אלף דולר. הוא חושב, ככה אומר 150 אלף דולר, זה בדיוק הסכום שיש לי בתיק, זה בדיוק הסכום הזה. אבל אני יכול לעשות כזו עסקה גדולה? מה אני אעשה עכשיו? אם אני אתן את כל הכסף לדברות צדקה, אני אעזור ליהודי להציל נפש אחת מעם ישראל, כל המציל נפש אחת מעם ישראל, מעם ישראל, סליחה. כן? כאילו רצינו מעולם ומלואו, דבר גדול מאוד, שכר גדול מאוד בשמיים, אבל זה ניסיון לא קל. 150 אלף דולר, הוא בדיוק בדרך לנסיעה של עסקה מאוד מבטיחה. ומצד שני, יש לנו פה מצווה מאוד מאוד גדולה, אבל אנחנו אנשים, איך אומרים, יותר מחוברים לחומר. איך אומרים, טוב, ציפור אחת ביד משתיים על העץ, סליחה. כן? עכשיו יש לי פה את העסקה שאני ארוויח ואני ארוויח. פה זה לעולם הבא, ואנחנו פחות מוחשי לנו, לצערנו, אנחנו צריכים שזה יהיה בדיוק הפוך. שלעולם הבא זה העיקר, ופה זה הטפל. אבל... הניסיון הוא ניסיון, אנחנו כולנו בני אדם. אמרו שזה סכום כזה, זה סכום גדול מאוד. התחיל לחשוב, כן, לא, ניתן, לא ניתן, מה נעשה, שכר עולם הזה, שכר עולם הבא. טוב. הוא אומר, טוב, אני לא יודע מה לעשות. ואז הוא אומר, טוב, אני אני נותן את זה, זהו, אני נותן את זה, ודי. פשוט כמה עשית המעשה, נתן לו 150 אלף דולר, החליפו ידיים, החלפו ידיים, שמח, זה נודע לו מאוד מקרב ליבו וכולי, והוא טס. נשאר ב... והוא נשאר בארץ. טוב. מה שקרה, ברגע שהוא טס לשם, לאותו מקום, הגיע לשם, והרופאים ראו שבעצם המחלה שהם נבחנו, זו בעצם לא המחלה שהייתה... שחשבו שהיא. זו מחלה אחרת בכלל. ולמחרה האחרת זו מחלה נדירה שעוד לא מצאו לה תרופה ועכשיו ממש מייצרים תרופה, בדיוק עבדו על איזשהו ניס... משהו ניסיוני ויש להם משהו ניסיוני. בלית ברירה, חייבים לפעול עם המשהו הניסיוני הזה על אותו החולה ועשו את הדבר הזה. לשמחתם של הרופאים לשמחת הפציינט ברוך השם, הניסיון הצליח, החולה עברי, ועבר הגוף שלו הגיב בהצלחה לעניין ובצורה חיובית מאוד וברוך השם. עכשיו, מה עוד? וזה לא נגמר הסיפור. يعني, אנחנו רואים מפה, בגלל שזה היה דבר ניסיוני, לא יכול לקחת על זה כסף, כי זה סיכון. אז זה היה מה שנקרא, שפן הניסיון. לכן זה עלות העלתה אפס שקלים. אז כל ה-150 אלף דולר בכלל לא היה צריך אותם. מילא אחרי זה התקשר לאותו אחד להגיד לו תודה רבה על כל מה שהיה, ולספר את הסיפור, ולהגיד לו שאני עכשיו מחזיר לך את ה-150 אלף שקל, אלף דולר, סליחה. הייתה שמחה גדולה וכולי, ובאמת, החזיר לו את הכסף. אחרי מספר ימים, אומר רגע, חושב אותו אחד עם הכסף, אומר רגע, שנייה, אולי אני יכול להספיק עדיין לעשות את העסקה. מי היה צריך טלפון לראות אם העסקה עדיין כבר בוצעה או שזה כבר עבר הזמן. ורואים באמת שלא נעשה ב... ועדיין אפשר לבצע את העסקה הזאת שהתבטלה. והוא שומע משהו מדהים ביותר. מה קורה? אומרים לו שבזמן הזה ירד הסכום של העסקה ל-50 אלף דולר. זאת אומרת שהוא הרוויח פה גם, עוד... באותה עסקה, בפחות כסף, הרוויח גם מאה אלף דולר. בקיצור, הוא שמחה, עד ללא אהדה ברוך השם. אז מה שנקרא, זורע צדקות מצמיח ישות. אבל רואים פה את היסוד, לא תמיד זה בצורה הזאת, כל פעם זה בצורה אחרת. תמיד מרוויחים. כשאתה נותן, אדם נותן, תמיד הוא מרוויח. ידוע, השם, הכוס מלאה, אי אפשר למונות אותה עוד. אבל אם נשפוך ממנה קצת, אפשר למונות עוד. אומרים שאדם מוציא, נותנים לו משמיים יותר. כמה שתוציא יותר לצדקה, תוציא יותר לחברה, לאנשים, למשפחה, מהשמים יתנו לך יותר. ולא רק בכסף, בכל דבר. כתוב שתורה למדת, אל תתן, תיקח את התורה הזאת לעצמך. אם למדת, כמו שנייה אומרת, כן? תן אותה לאחרים, תלמד לאחרים. אתה יודע תורה, אתה יודע סודות, אתה יודע דברים, אתה יודע פירושים, אתה יודע חידושים, לא משנה מה. יש לך מה לתת, תיתן. מה אתה שומר על את זה לעצמך, שרק אני יודע, שרק אני אעשה בשביל עצמי? של מי אתה לומד תורה? של מי? מי ציווה אותה ללמוד תורה, קדוש ברוך הוא, למי? בשביל לתת אותה לאחרים גם. אתה יודע משהו, אתה יודע חיזוקים, אתה יודע דברים שמחזקים אנשים, שמשמחים אנשים, שלימוד אה, גמרא, לימוד משנה, לימוד... תלמד אנשים שקשה להם ללמוד. תעזור לאחרים. תפריש צדקה מהסדר שלך, תפריש צדקה מהזמן הפרטי שלך, ותשקיע בעוד איזה יהודי, בעוד כמה יהודים. תשקיע אחד, צריך להשקיע אחד בשני, שנזכיר להשקיע בעזרת השם. אחד בשני. אז רואים פה דברים נפלאים. כמה חשובה מצוות הצדקה, כמה גדולה מצוות הצדקה. ובעזרת השם, שהשם יחזק אותם, ויצא אבא אדנו להמשיך עם צדקות. ניקח עוד, עוד נקודה. כתוב, ואהב יצחק את עשיו. אנחנו יודעים שלכל דבר יש סיבה, הקדוש ברוך הוא מנהל את העולם. למה הוא סיבב שיצחק אה, אה... אוהב את עשיו? מה העניין? שירצה לברך אותו, והברכות יגיעו ליעקב, ודווקא בתפאורה של מרמה, שישים את ה... זה, יעשה קול יעקב, כן? אבל אדם זה, עשיו, למה צריך את כל ה... את הדרך הזאת ככה לפעול בצורה כזאת? הוא אומר, אני אומר על התורה, כן? יעקב אבינו מסתובב כל החיים שלו, בלב נשבר ונדקה. על משברי לב. עובד קשה. על התורה, על העבודה. ויצחק? אוהב את עשיו. מה העניין פה עם עשיו, שאנחנו יודעים מה זה עשיו, מי זה עשיו? וכל הזמן במחשבה הזאת מתרוצצת אותו בראש ליעקב. מה הולך כאן? למה זה ככה? מילא, זה היה סתם איזה אבא, טוב, אבל זה יצחק אבינו, קודש קודשים, מהאבות הראשונים, מה קורה פה? הוא יודע מה כל אחד שווה. יש לו רוח הקודש, יש לו קדושה, יש לו טהרה, יש לו הבחנה דקה ונפלאה ומדויקת, מה הולך פה? אז למה הוא לא רוצה להציץ את הברכות? אז נראה שהתורה והתפילה שלי כנראה, כביכול, כן, יעקב אבינו, כן, לא, מי יודע, מי יודע לאיפה זה הולך. והנה היום קרב הוא בא, באמת יצחק הולך לברך את עשו, ומן השמיים לא מונעים את זה, זה הולך לקרות. עכשיו יש לזה גם גושפן, גם הקדוש ברוך הוא בכבדו בעצמו. עשו ראוי לברכות, ולא אני. אומר המדרש, באותה שעה שנכנס לקבל את הברכות מיצחק, היה יעקב אבינו אנוס וכפוף ובוכה. לי בוא נמס כשעווה. אני צריך להתחפש לעשו? כנראה אני באמת שווה פחות מעשו. למה אני צריך להתחפש אליו? אני צריך לעשות במרמה בשביל לקבל ברכות? מה הולך פה? הוא, ככה אומר המדרש. אומר הארץ צבי, זו בדיוק שעת הכושר לקבל את הברכות הנצחיות. הזמן הזה עכשיו, זה שעת הכושר לקבל את הברכות הנצחיות. דווקא בשיא השפל, למה? רק שבן אדם ליבו נשבר ונדקה, איך אומרים? אלוהים לא תבזה. לב נשבר ונדקה, אלוהים לא תבזה. והמצב הזה, זה המצב לקבל את האור הגדול. דווקא כשאדם מרגיש את עצמו בתוך השפל, עבר איזה ביזיון מסוים, מוכר בביזיונות, עבר קשיים, תסתכל עליו בצורה מסוימת, תסתכל עליו בעין לא נכונה, בעין לא טובה, והוא מצטער מזה מאוד, זה צער גדול. דווקא פה הנקודה המקפצה לקבל את השפע. לא בכל מצב אפשר לקבל ברכות, לכן הקדוש ברוך הוא סיבב, שכאשר יגיע ליום המיוחד שיצחק אבינו מברך את צעד לדורי דורות, זו לא הייתה ברכה של סתם איזו ברכה קטנה, ככה תצליח בדרך, חזק וברוך בהצלחה, ברוך וצלוח וזהו. אלא פה היה פה משהו לדורי דורות הברכה הזאת, ברכה מאוד מאוד גדולה ועיקרית וייחודית. ונפק... הוא... אז הוא יהיה כלי שבור. אם הוא יהיה כלי שבור, הוא יוכל לקבל את הברכות כדי שיחולו עליו ועל זרעו. זה מה שאנחנו אומרים עד היום. ומעשה אבות, סימן הבנים. דווקא כשירשה לך, אתה מרגיש שעוד שנייה הכל מתמוטט, שם תתחיל. שם זה הישועה. אז הייתי צריך לזכור, אני הבן של הקדוש ברוך הוא. אם הקדוש ברוך הוא מברך את כולם, ורק אותי הוא לא מברך, נראה שהוא רוצה לתת לי ברכה גדולה מאוד. רק מה? הוא מחכה ללב, כן? לב נדגה ונשבר. זה מה שהוא מחכה. אנחנו נראה עוד דבר. יש פה... אבשלום אמר בשיעור דברים נפלאים. אז זה היה חידוש גדול, השיר הידוע, כי השיר בא תמיד אוהב אותי ותמיד יהיה לי עוד יותר טוב ועוד יותר טוב ועוד יותר טוב. אמרו על זה הרב גינזבורג, הרב גינזבורג מחב"ד אמר ששיר זה נפלא ביותר, והוא אמר שכת, שהגימטריה של המילים אה, יהיה עוד יותר טוב, זה גימטר זאת אומרת שאדם עושה תשובה, זה יהיה לו עוד יותר טוב. עוד תשובה, ויהיה לו עוד יותר טוב, וכן על זה הדרך. סיפור את זה גם לרב שלום. הרב שלום אמר, דבר יפה. הוא אמר שאדם מאמין שיהיה לו עוד יותר טוב, האמונה שהוא מאמין שיהיה לו עוד יותר טוב, זה בעצמו התשובה העיקרית. זה עיקר התשובה. מה הפשט? יש כל הזמן מלחמה לאדם להאמין בעצמו. אדם קשה לו להאמין בעצמו. אנחנו היום בדור כזה, שדור מאוד מאוד אה, של רדיפה עצמית, דור של כולם חושבים על עצמם שהם לא שווים. מרגישים שהם לא מוצלחים, אפילו שהאדם מאוד מוצלח, אבל בתוך תוכו ככה הוא מרגיש. הוא כל הזמן רודף את עצמו, וכועס על עצמו, ומצטער מעצמו. למה ככה? זה, למה? כי הוא לא מאמין בעצמו. מה שרבנו אמר לרב נתן, אין לך אמונה. הוא אמר לו, אין לי אמונה. אמונה? הוא אמר לו, אם יש לך אמונה, אמונה בעצמך אין לך. צריך שיהיה לך אמונה בעצמך. הצדיקים מה הגענו למשולחנם של צדיקים? נתבזבז לעתיד לבוא. אומרת הגמרא... קטנות, ק קטנות שהיה, קטנות דיבר, מה זה קטנות? אומר רבינו פרש זה האמונה בעצמם. שלא האמינו בעצמם. שאדם לא מאמין בעצמו, גם אם הוא צדיק, וגם אם הוא קטן, וגם אם לא משנה מה הוא. אם הוא לא מאמין בעצמו, הוא לא יכול להוציא לפועל את הדברים בצורה נכונה. ההרגשה שלו, ההרגשה שלו, לא טובה. ופה הנפילה שלנו. אז פה השע, מה שהרב אומר זה בשיר, אבל זה פה עוצמה, זה לא רק העניין של שיר, אלא בשיר זה יותר, נכנס יותר יפה, יותר נעים, יותר קליל, מקפיץ, משמח וכולי. ועוד המדינה רוקדת על השיר הזה. אבל השיר הזה, המילים שלו, העוצמה, מה אנחנו אומרים פה? ש... כי השם מטבח תמיד אוהב אותי. שאדם צריך לזכור, ברגע שהוא מבין ומאמין שהשם אוהב אותו, אז הוא יהיה שמח. הוא יהיה שמח, כי אם הוא אוהב אותי אז הוא עושה לי רק טוב, ואם הוא עושה לי טוב אז יהיה לי רק עוד יותר טוב. כי אבא שאוהב את הילדים שרוצה שיהיה להם כמה שיותר טוב, ולעשות להם עוד יותר טוב, ועוד יותר טוב תמיד. אה, ולפעמים אנחנו רואים שעובר עלינו מה שעובר עלינו, ואנחנו לא כל כך מבינים איך זה מסתדר עם הטוב הזה. אז פה הנקודה. אנחנו לא מאמינים בשורש שהשם באמת אוהב אותי אהבה בלי תנאים. כי כשאני עשיתי איזה מעשה לא בסדר, אז אני מתחיל לרדוף את עצמי. הנה אני כזה, והנה אני לא שווה, ומה אני אעשה עם עצמי, ועד מתי אני אהיה ככה, ואת מי אני משקר, אני עובד רק על עצמי, וכולי וכולי וכולי. כל החשבונות האלה, שזה עץ שערה שאומר לי את זה. אבל אם אני זוכר, רגע, אני עובד את הקדוש ברוך הוא, אני הבן של הקדוש ברוך הוא, ואבא אוהב את הילדים שלו. אבא אוהב אותי. אז הוא גם יסלח לי. נכון, יכול להיות שיש אצלי מעשה לא נכון, לא טוב. עשיתי. צריך לעשות תשובה. אני אעשה תשובה. אבל אם עשיתי תשובה, למה עכשיו אני לא שמח אחרי התשובה? אם עשית תשובה, עכשיו צריך להתחיל שמח בעולם. זהו, נקי. למה? כי אם אני מאמין שהשם אוהב אותי, ועשיתי תשובה, זאת אומרת, ביקשתי סליחה מהשם, השם לא יסלח לי? אבל הוא אוהב אותי, בטח שהוא יסלח לי. הוא רואה שאני עשיתי תשובה, אני מצטער על המעשה שעשיתי, עשיתי דבר לא נכון, עשיתי טעות ועשיתי אותו עוד פעם, ועוד פעם ועוד פעם ביקשתי חווה אז הייתי רואה לך, נו, כל היום אני אומר לכתב אשור, אין מספיקים בידו לעשות תשובה. מה זה אין מספיקים בידו? לא עוזרים לו, יהיה לו הרבה יותר גשויות, הוא יכול לעשות תשובה, אבל זה לא קשה מאוד. אבל, מה זה לכתב אשור? שאני בכוונה רוצה לעשות, אבל לא שאני נופל. שאני עכשיו לא רוצה לעשות עבירה. אני לא רוצה ליפול לעצבות, אני לא רוצה להכעיס את ההורים, אני לא רוצה להכעיס את המשפחה, אני לא רוצה להכעיס את הקדוש ברוך הוא, וכולי וכולי וכולי. אבל יש, לבן אדם... תאוות, יש לו יצר רע, יש לו מידות רעות שמקוננות בפנים, והוא צריך לשרש אותם, אבל זה לוקח זמן, זה לא ביום אחד. אז פה הוא נפל בכעס, פה הוא נפל בעניין של גאווה, פה הוא נפל בתאוות אכילה, פה הוא נפל בדבר אחר. כל אחד עם מה שעובר במהלך היום. אז הנפילות האלה, איך אנחנו מתרוממים הנפילות האלה? על זה שבאים עושים תשובה. למי חטאתי? לקדוש ברוך הוא. אז אני אבקש תשובה מהקדוש ברוך הוא. ילד שעשה טעות, והוא יודע שההורים אוהבים אותו, הוא בא ובוכה להורים, סליחה, אני מצטער, זה, אתה מבין שעשית טעות? כן, אבא, אני לא אעזור על זה. אבא מוכר או לא מוכר, מוכר. אבא שאוהב, מוכר, אמא שאוהבת, מוכר. אחרי זה ילד עוד פעם עשה את זה. אבל אמרנו לך כבר שלא לעשות ככה. עוד פעם הוא בא ממכס סליחה ובוכה ומצטער. נסלח לו או לא נסלח לו? אם אנחנו אוהבים אותו, נסלח לו. למה? הוא עושה תשובה, הוא בא באמת, הוא אומר, סליחה, כי אני מי שאוהב את הילדים שלו מבין את זה. אין דבר כזה, ילד לא יכול להיות פלס. ילד זה ילד. גם אנחנו ילדים של הקדוש ברוך הוא. אנחנו ילדים. ילדים של אבא. אז ילד, הקדוש ברוך הוא יודע שאנחנו עוד ניפול עוד כמה וכמה פעמים. הוא יודע את זה, זה לא ברור לו שאנחנו לא נהיה עכשיו פלס ישירות ביום אחד, טק נהיה פלס. עוד שהרבה שנים, בעזרת השם נזכה להגיע, לשרש מידות רעות, לשנות, לתקן, לבטל. בעזרת השם, זו עבודה של 120 שנה, זו עבודה ארוכה, והקדוש ברוך הוא יודע את זה. אבל היית צערה אומר לך, לא, עכשיו אתה צריך להשתנות. לפני שנייה למדת את זה, איך נפלת עכשיו. עכשיו עשית את שהיית בשיעור, שמעת שאמרו שאסור, ונפלת עוד פעם. אחרי זה ברור מה, אחרי שנשמע שיעור אני כבר יכול להשתנות לגמרי? לא, אחרי ששומעים שיעור וידעת היום, וישיבות הלב ואחת, זה וידעת היום שיעור, זה וידעת היום שכל. הבנתי בשכל. יש לי עכשיו אישור קו עם השכל, מה צריך לעשות, מה הדבר הנכון, איך התורה מלמדת אותנו ללכת, מה, מה זה דרך ארץ קדמה לתורה, מה זה דרך ארץ בכלל, מה זה מידות, מידות טובות, מידות רעות, מה צריך לשרש וכולי. למדנו את זה, מצוין. עכשיו כשאני יוצא מהשיעור, אז יצא הרב אומר לי, למדת, נכון? עכשיו תקיים. אני רוצה, אבל אי אפשר ברגע אחד. עכשיו אני מתחיל לאבד את הנתונים. צריך להתפלל על זה, לבקש את זה, צריך ללמוד על זה עוד פעם ועוד פעם, לחזור על השיעור, לחזור על הנקודות, לחזור על ליסודות, חזור, חזור. תמיד לשנן את זה, ולהתפלל על זה, ולרצות על זה, להתבונן בזה, זה עבודה גדולה עד שאני מצליח באמת לשנות, ולאט לאט אני מצמצם את הפערים, שאני פחות איפול בכעס, פחות בין בתאווה מסוימת, וזה עבודת חיים. יותר שלום בית, וחינוך ילדים. אדם מהשלום ילדים רוצה לחנך אותם הכי מושלם בעולם. אין אבא ואין שלא רוצים לחנך את הילדים שלהם בצורה הכי יפה והכי נכונה והכי ישרה והכי אמיתית והכי טובה להם. שיגדלו לגדולה ולתפארת, מה שנקרא. אבל מה? כולנו לוקים בטעויות. כולנו לא יודעים את הכל במאה אחוז, וגם בקיום, ביישום. והרבה טעויות אנחנו עושים. אז מה עושים בדבר כזה? אז לומדים. עכשיו הוא נכנס לזה שיעור, לאיזה קורס, לאיזה משהו. לומד על חינ ואז הוא אומר, אה, איך טעיתי פה, ואיך טעיתי שם, ואיך הנחתי טעות ככה, ואיך עשיתי טעות כמה הרסתי פה, כמה הרסתי שם. אז זה צערתי ללכת רק עם כמה הוא הרס. טוב, מה עושים עכשיו? אין, זה אבוד כבר, מה אני אעשה? הפוך. עכשיו תתחיל להשתנות. איך תתחיל ללמוד ולראות מה הטעויות מטעויות לומדים? עכשיו בוא נעלה לילדים הבאים, וגם לאותם ילדים, וגם לעצמנו, וגם בתפיסה בראש, אנחנו מדברים עם אנשים, לא יכול לחזק ולתת וכולי. אז עכשיו נתחיל להתפלל על זה, לבקש את זה, לשנן את זה, לחזור על היסודות, לא לשכוח. אחרי זה שוכחים, אם לא חוזרים, שוכחים. לכן עבודת השם היא עבודה שבאה בשמחה. אי אפשר לעבוד את השם עם כעסים כל היום. זה לא נקרא עבודת השם. אז למה אדם כן כועס כל היום? הוא לא מאמין בעצמו. הוא לא מאמין שהשם אוהב אותו. לכן הרב אומר, צריך לשיר את זה, צריך לומר את זה לעצמך ולשנן את זה. איך תשנן? אז השיר זה יותר קל בשירה. לכן אנחנו שרים את זה, השם יתברך תמיד אוהב אותי, ותמיד יהיה לי עוד יותר טוב, ועוד יותר טוב. למה? כי הוא אוהב אותי. ואני אגיד את זה עוד פעם, ועוד פעם, ועוד פעם. זה מכניס את האמונה ללב, זה מכניס את הדבר הזה, אתם קוראים להתבונן, את עד שזה יחדור לעצמו שלנו, מה שנקרא, לתוך אדם, שנחיה את זה באמת, אבל זה לוקח זמן. אז השיר הזה הוא כמו תפילה. הוא כמו תפילה, כמו ממורה שחוזרים על עצמם, וזה מחזיר, מחדיר את זה, כן? כמו שנקרא המנטרה בחוץ, כן? לא צריכים את השפה של בחוץ אדם, בשביל לחדד ולהחדיר ללב את הדברים, צריכים לחזור ולשנן את הדברים. איך? זאת אומר, ייקח קטע מוסר שהוא למד, קטע חיזוק שהוא למד, משהו שחיזק אותו ונתן לו את הנקודה שהוא רוצה להתחזק בה, ופשוט יפרוש למקום צדדי, איזה חדר איפשהו שיהיה לבד, בשקט, לא משנה איפה שנוח לו, וייקח את אותו המאמר הזה, ויקרא אותו לאט-לאט. את כל המאמר הלוך ועכשיו עוד פעם, ויקרא אותו יותר בקול. ועם ה... ייתן לזה את הניגון שמחיה אותו, מה שנקרא. ואז הוא יחזור על זה, ויחזור על זה, ויחזור על זה, אומר כמה שיותר. חצי שעה, שעה, שלוש שעות, כמה שהוא יכול כל אחד, לפי הכלים, לא ישתגע, כן, לעשות בכלים שלך, לעשר דקות, חמש דקות, כן, אפילו שלוש דקות. אבל יעשה את זה עוד פעם ועוד פעם, היום, מחר, מחרתיים, כמה שיכול, הוא אומר את זה בסופו של דבר, יחדור לו, הוא מחדיר את זה לתוך הלב. זה שהוא חוזר ומשנה את זה עוד פעם ועוד פעם, הוא חוזר ומחדיר את זה לתוך הלב. זאת אומרת, אדם צריך תמיד הלוך וחזור, כן, לשנן את הדברים. זה חשוב מאוד, זה נקרא עבודת השם. ואת זה עושים בשמחה. עושים את זה ברוגע, בזמן טוב, לא עושים את זה בלחץ, ולא בפרנויה, ולא באיזה חרדת זה, כן? חרדת קודש. בשמחה. אז רבי נתניה כותב לנקודי הלכות, שאדם צריך לדעת שגם כשהוא רואה מה שעובר עליו, כן? ולא מצליח, נכשל בעוונות. לא מצליח להתפלל בכוונה, לא מצליח לבוא את השם, הוא רואה שהוא רחוק. אומר רבי נתן, ידע ויאמין שמצד רחמיו יתברך שמו, הוא קרוב מאוד. מה זה המילים האלה? אומר רבי נתן, שהקדוש ברוך הוא יש לו רחמים גדולים מאוד, ושהוא קרוב לכל אחד ואחד מאיתנו, גם אחרי העבירות, גם אחרי כל הנפילות. השם עדיין איתנו פה, השם אוהב אותנו, רחמים זה אהבה. מה זה רחמים? רחמים זה אהבה. האדם חושב שהוא רחוק, אבל הוא צריך לדעת שהשם יש לו רחמים, והוא קרוב לכל אחד ואחד. והעיקר, על ידי הדיבור. כי על ידי הדיבור אנחנו יכולים לקרוא את השם מטבח מרחוק מאוד, והוא מתקרב אלינו. זה המילים של רבי נתן. אתה רחוק, אתה מדבר עם השם כמה שיותר. אתה יכול לדבר עם השם, וזה מקרב את השם אליך. כמה שאתה מדבר יותר עם השם, אתה בעצם מקרב, מתקרב אל השם יותר. והשם תמיד איתנו. כותב רבי נתן מה שכתוב, בורא ניב שפתיים, שלום לרחוק, ולקרוב אמר השם, והופעתי. אומר רבי נתן, אדם צריך לדעת באמת, מצד אחד, הוא יודע, אני עדיין רחוק. לא הצלחתי עדיין להתקרב, אבל מצד רחמה מתברך, אני קרוב מאוד, השם יתברך. זה דברים שצריכים לחזור ולכנן את היסודות האלה, יסודות מאוד מאוד חשובים. ו... כן. נדלג דקות טיפה בזה, אבל אומר פה. כשרבי לטה אומר שההכנה והרצון לבד, ההכנה והרצון לבד, שאדם מכין עצמו רוצה לדבר, לא יכול לדבר. לא יכול, הוא בא, והנה, אני בחדר לבד, הכל וזה, ו... אין דיבורים, לא יוצא. לא יוצא. אבל ההכנה עצמה, גם זה יקר מאוד שלא יתברך שמו. שאתה הפרשת זמן ואמרת, עכשיו אני בא לדבר עם השם. עכשיו אני מנסה, עכשיו אני רוצה, אני באתי. אני באתי, את שלי עשיתי. באת? זה בעצמו שבאת? והתאמצת ומצאת זמן להפריש לקדוש ברוך הוא, יקר מאוד בעיניו הדבר, אפילו לא דיברת כלום. כל שקל אם פתחת את הפה ודיברת על איזשהו דיבור, ואומר רבי נתן גם שבהשתבכות הנפש, שעל זה בעצמו תדבר עם השם. תראה תכף אני נענה פה, ואין אפילו מה לדבר איתך. כאילו חסר היה מה לדבר, יש כל כך הרבה מה לדבר, אבל כאילו פתאום, אני משתק, משתתקתי, לא יודע, אבא, תן לי דיבורים. תראה, לי, די, באתי לפה, זה בעצמו כבר שיחה, באתי לפה, תן לי דיבורים. צריכים לדעת שהקדוש בר כשהוא חושב אותך, אתה מרגיש בנוח. אתה מרגיש חופשי, אתה יכול יותר לדבר חופשי. ולעת את ית מרגישים את זה בחוש. כמו שיש לך חבר טוב, יש לך חברה טובה, אה? איזה, אתה יודע, שהיא אוהבת אותך, אתה יודע, שהחבר שלך אוהב אותך. ממילא אתה מרגיש אותו חופשי, אתה מרגיש אותו פתוח, אתה יכול לדבר איתו חופשי על כל נושא, על כל דבר, והכל זורם, ולא נתקע לך עם דבר כזה. אין לי מה לדבר. כי אתה מרגיש את זה ממש בחוש. בקושב ברוך הוא אנחנו צריכים להתחיל להתרגל לזה. מי שלא רגיל בזה, צריך לאט לאט להתרגל לדבר הזה. כשמתרגלים לזה אז הם מרגישים יותר את האהבה של השם, ומיד הדברים נשפכים ונפתחים ויותר זורם וכולי. זה עניין של זמן. אז כן, הרב אומר שמי ששר את השיר הזה, זה פועל הישועות. אז ההסבר, מה שאנחנו אומרים, העומק של הדברים, זה למה זה פועל את הישועות. כי זה מחזק את האמונה וגורם לאדם להאמין. על ידי שהוא שב וחוזר ומשנן את הדבר הזה, הוא מאמין ברחמה ויתברך. ממילא על ידי זה נפעלות הישות. אז כתוב בתורה ס"ב, כן? אלה מעשה בני ישראל. מעשה בני ישראל זה הנסיעות שבני בני ישראל נוסעים ממקום למקום. והם מכפרים על אלה אלוהיך, אלוהיך ישראל. זאת אומרת, על פגם העגל, על עבודה זרה. אומר רבנו, שם באותה תורה, שברגע שאדם סר, שרתם מן הדרך, כן? אז מיד עובדים על עבודה זרה. שיש חרון אף על אדם חס ושלום. וסתרתם ואהבתם אלוהים אחרים. אז הרב אלו כותב, כל זמן שיש עבודה זרה בעולם, יש חרון אף בעולם. נמצא שנתקפר פגם עבודה זרה, אז נמתק החרון אף, ונמשך רחמנות. וזה, הוא כותב את זה לגבי הנסיעות שאמרנו. אבל, הרב למד את זה גם לעניין של האמונה. אדם שרחוק מאמונה, בעצם, בעצם מה זה? מה זה אדם שרחוק מאמונה? יש לו פגם באמונה. יש עליו חרון אף. ונמשך רחמנות על האדם, אף ש... כן? ונמשך רחמנות על האדם. עיקר הרחמנות הוא, מבחינת ואל שדי, ייתן לכם רחמים. מה זה ייתן לכם? הוא מסביר רבי נחמן, שייתן לכם, ייתן לנו את הרחמנות בידיים שלנו. הרי מה זה רחמים? כל מה שהקדוש ברוך הוא עושה זה רחמים. גם הדברים הקשים, גם מסורים, גם זה רחמים שהוא מרחם עלינו, לזכך אותנו, לתקן אותנו וכו'. אבל אומר פה רבי נחמן, ייתן לכם את הרחמנות, הכוונה בידיים שלכם, כפי שאתם מבינים. שאם אדם חולה, שיהיה בריא. אם אדם רווק, שיהיה לו זיווג. וכן עד הדרך. זה מה שאנחנו מבקשים מהשם. תן לנו רחמים, את הרחמים שלך בידיים שלנו, כפי שאנחנו מבינים את הרחמים. ואז אנחנו נראה את זה כרחמנות ממש. אף על פי שהכול רחמנות. אז הוא אומר, אנחנו מבקשים שייתן למסור את הרחמנות שלו. כן? אצלנו, זה כמו שזה, כמו שזה, יפה. אז פה, אנחנו לומדים דבר נפלא. שמי שיש עליו חס ושלום חרון אף, אז כשמתחפר לו האחרון אף, נמשך האמונה והרחמנות. איך זה עובד? ברגע שאנחנו מחזקים את האמונה שהשם טוב תמיד, ומטיב איתי תמיד גם במקום, אני מתחיל, אני מאמין באשים נטבח גם במצב הזה. אני מאמין שזה ממנו, וזה לטובתי, ויהיה לי יותר טוב ויותר טוב וכולי. כמו שאנחנו אומרים, האמונה הזאת, זה בעצם מניוס, אני חוסר חיזוק באמונה. הרי מה היה הפגם? למה בא האיסורים והדברים הקשים, הצרה וכולי? כי היה חוסר באמונה, הפגם באמונה זה בחינת עבודה זרה. לכן באו האיסורים. עכשיו אנחנו עושים תשובה, איך על ידי שאנחנו מאמינים שזה בעצמו הצרה המתחילת ברחמים, על ידי שאני מאמין שאתה אוהב אותי גם עכשיו. הכל מאהבה, אתה אוהב אותי. ויהיה לי יותר טוב ועוד יותר טוב וכולי אני הבן שלך. ממילא בזה אני מחזק את האמונה. החזקנו את האמונה, תיקנו את הפגם של העבודה זרה, וממילא נמתק הדין ואז מגיעה. השפע, ישועה וכו', מסתלק את הצרה. הרב אומר פה, אם אנחנו נשאל כל אחד שהוא מאמין, כולם מאמינים בתורה, אומרים שהתורה משמיים, כולם מאמינים בצדיקים וכו', אבל אדם לא מאמין בעצמו. זאת אומרת שהוא לא מאמין שהשם אוהב אותו ככה. וזה האמונה העיקרית שחסרה לנו. אתה לא מאמין שהשם אוהב אותך בדיוק במקום שלך, עם כל מה שאתה נמצא, עם כל התאוות שלך, עם כל העבירות שלך, עם כל הטעויות שלך. הוא אוהב אותך, כי הוא יודע שאתה רוצה טוב. רק אתה אומר, יש לך קשיים. כן? אז זו האמונה שחסרה, שהשם אוהב אותי. וזו הסיבה שכל עם ישראל עכשיו אנחנו נהנים לשיר את השיר הזה, שהשם נבח תמיד אוהב אותי. כן? אבל או, ו... ש... כולם יודעים ששרים את זה בצבא, שרים את זה בכל בתי בת... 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 ספר, זה צילצול, שרים את זה בכל מיני מקומות. היה איזה מורה שלקח את השיר ופשוט עשה עליו פירוש על השיר ולימד את זה בב... בבית ספר. פירוש על השיר. יש לשיר גם בתים, זה לא רק הפזמון, כן? אז הרב אומר שאדם צריך להשאיר את זה ויגיד, יהיה לי עוד יותר טוב, יהיה לי זיווג טוב, יהיה לי עוד יותר טוב, יהיה לי ילדים כתובים. כל אחד מה שצריך את הישועה שלו, יהיה לי ככה ויהיה לו את הישועה, שישאיר את זה ויגיד את הישועה הזאת. ובזה בעצם הוא מחזק את האמונה שלו באשר יתברך, את האמונה שלו בעצמו, ובזה הוא נמתק הדין. אומר רבי יצחק <עד> <לרק עד> ברדיצ'וב בספר קדושת לוי, כשאדם מאמין באמונה שלמה, שהקדוש ברוך הוא אבינו, יש לו תענוג שהוא משפיע טובות על עמו ישראל, אז הוא מקבל את השפע שלו. אדם צריך לעמוד לפני השני להאמין, אתה אבא שלי. ויש לך תענוג, לתת לי שפע, כן? לתת לנו טובות, לכל המשחק, מה שאומר רבי לבית חברתי שוב. ולבקש ממנו, תעזור לי, תעזור לי לקבל את מה שכל אחד לפי מה שצריך, מה שאמרנו, זיווג, ילדים, פרנסה וכולי. אז הרב מוסיף פה, כן? שיעשה גם, יבקש גם לעשות תשובה על מה שזה, על מה שהוא צריך לעשות תשובה. זאת אומרת, הרי זה בא בגלל איזה משהו מסוים, איפה שהיה לך חוסר אמונה. ומתוך זה עברנו לאיזה דבר, לאיזה שהוא משהו שהביא ש... ש... את הצרה הזאת, כן? שגרם את זה. אז אגיד לו, תן לי אמונה, דבר ראשון, ותן לי לעשות תשובה על העוון שבגללו יש לי את החיסרון הזה והזה. וכך היה עשה. ובעזרת השם נזכה לקבל את הישועה, לקבל את התשובה, שזה לחזק שזה... באמונה. הנקודה שצריכים לזכור שהחיזוק של האמונה זה התיקון עצמו, כי הפגם היה פגם באמונה. האדם אומר עכשיו עשיתי עבירה, מה שהיה פגם באמונה? למה עשית עבירה? כי לא האמנת באותו רגע, למשל, שהשם רואה אותך. כן. לא האמנת באותו רגע שהדבר הזה, זה מכעיס את השם. לא, באותו רגע לא ידעת את זה. לא היה לך אמונה באותו דבר. כי הרגשת שאתה עכשיו נסתר, עכשיו לא רואים אותי. אדם עושה בסט, והוא חושב לא רואים אותו. אבל הנה השם יש לצאת בכל הארץ כולה. תמיד רואים אותנו. אנחנו תמיד מצולמים. היום רואים את זה יותר בקלות, שבאמת, כפשוט הם מצולמים, כל מקום מצלמים אותך. אבל משמיים תמיד צילמו. תמיד הגדוש חסר לנו באמונה המוחשית שהקדוש ברוך הוא איתנו ואצלנו כל רגע ורגע. אם אדם מאמין בקדוש ברוך הוא, שהוא אוהב אותו, הוא יגיע לתפילה, התפילה שתהיה תפילה אחרת לגמרי. הוא לא ירוץ בתפילה. הוא יגיד, רגע, עכשיו פה, שומע אותי, ברגע כזה הוא שומע אותי, מה אני רץ? רגע, אני, מה אני עושה? אני מבקש ממנו רפואה, אני מבקש ממנו תשובה, אני מבקש ממנו מחילה, אני מבקש ממנו... סליחה, הכל אני מבקש ממנו עכשיו, אז זה הזמן עכשיו לבקש את זה, איך אנחנו מבקשים? ככה, מה, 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 מה אמרת פה? תגיד עכשיו לחבר שלך ככה סליחה, אם פגעת בוא, יסלח לך? הוא יכנס אליך עוד יותר, מה, אתה עושה לי טובה? בוא תתפלל, בוא תבקש תראי לך כמו בן אדם. תבין שטעית. אז תגיד, רבי, אני שם סליחה, תסלח לנו שחטאנו. הרי כל היום אנחנו עוברים פה, עוברים שם במודע, שלא במודע, בשוגג וכו'. אז תכוון קצת, תשתדל, אז לא תמיד אפשר, לא תמיד אנחנו מרוכזים. השתדלות, קצת, קטע, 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 מה שאפשר. לחזק את הנקודה הזאת של להאמין. שהקדוש ברוך הוא שומע אותי כל רגע ורגע. אדם שמאמין ככה, שהקדוש ברוך הוא שומע אותו ממילא הזה. איך, איך מתרגלים את זה? כי פשוטו. לפני התפילה, תזכיר עצמך. רגע, אני עכשיו עומד פה מול הקדוש ברוך הוא, הקדוש ברוך הוא פה, שומע אותי. כל מילה שאני מוציא מהפה עכשיו הוא שומע ומתענג ושמח. לא שומע כמו שוטר, בוא נראה איך אתה תגיד את התפילה. זה מפחד, לא. אהבה. הקדוש ברוך הוא שומע אותי, הוא מחכה לי. מחכה כבר לשמוע את התפילה שלי. הוא מחכה לשמוע את התפילה שלי, למצוא את המילים. את הבקשות, הוא רוצה למחול לי, הוא רוצה לתת לי שפע, לתת לי המון, אז הוא מחכה שאני אבקש. הרי איך בו... מקבלים את השפע? בכלים. ואיך בורים כלים, כמו שרבנו כותב, והוא כותב מוהרנה, על ידי התפילות, על ידי המילים שאנחנו מוצאים מפה הבקשות, התפילות, אנחנו כמו הורגים כביכול את הסל, את הכלי, כן? דרך משל. וככה מכנים את הכלי. כמה שיותר אנחנו מתפעלים, כמה שיותר כוונה, אז הכלי יותר גדול, יותר חז להתפלל לאט-לאט, ולראות מה אתה מבקש, מה אתה אומר. אנחנו צריכים לזכור, יש לנו פה קשר עם הקדוש ברוך הוא, קשר עם אבא שבשמיים, קשר עם אבא שלנו. איזה קשר יהיה לנו אם אנחנו כולנו ריצים מריצים? זה גם קשר, אבל זה קשר יותר דליל. ואז ממילא אני לא מרגיש פה, אבל לא מרגיש שם, וקשה לי כאן, וקשה לי כאן. ויש לי פחדים כאלה, ופחדים כאלה, וחרדות, ודברים. למה חרדות? פחדים. מה קורה עם הדור הזה? אנחנו כולנו פה מלא מילים, בך... פחדים, חרדות, ואוספים טיפולים פסיכיאטריים, וטיפולים פסיכולוגיים, וטיפולים כאלה, ושיחות, ושיחות, ושיחות. מה, מה זה הדור הזה? מה קורה בדור שלנו? שכולנו ככה, למה אנחנו ככה? רק מהחוסר אמונה. חסר, חסרים באמונה. בעבר, פשוטי העם, היה להם אמונה כמו גדולי הצדקים היום. פשוטי העם. וככה כתוב, בעבר אנשים פשוטים. היו יוצאים מהבית, איך כתוב שם? האדם היה יוצא מהבית, לא מסוגל לצאת בלי חולצה, למה? לא כי הוא מתבייש מהאנשים בחוץ. כי הקדוש ברוך הוא רואה. הוא מתבייש לצאת בלי חולצה, החוצה כי הקדוש ברוך הוא רואה. זה האמונה שהיא אמונה פשוטה, אדם פשוט. ואנחנו מה? חסר לנו האמונה. לכן יש פחדים, ויש חרדות, וכל הדברים האלה. אז אנחנו צריכים לחזק את האמונה ולחדד אותה. ואמונה זה קשר עם הקדוש ברוך הוא. אמונה זה אחד עם הקדוש ברוך הוא. היושב-ראש לא הוא תמיד איתנו, אבל אנחנו לא תמיד איתו. אנחנו לא מבינים שאנחנו איתו כל הזמן. לכן אנחנו צריכים לחדד את זה כל פעם ולחזור על זה. ולכן בדור הזה אנחנו מדברים הרבה שיחות של אמונה ושיחות נפש ודברים כאלה, מה שפעם היינו אומרים רק למדנות, לימוד, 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 בלמדנות, וכל מיני כאלה. צריכים ללמוד את תמיד וללמוד כל אחד איפה שיכול ולהשכיל ולחק, ולהחכים, אבל חייב את היסוד, היסודות, שזה האמונה, שזה יהיה בד בבד יחד עם התורה. זה לא חלק נפרד. אדם שיש לו אמונה חי חיים נפלאים, חיים מלאים בשמחה, מלאים בחיוכים. כי יש לו אמונה, אז עובר מה שעובר, אבל עובר את זה עם אמונה זה אחרת לגמרי. יש, אני הולך פה עם גב, אני לא הולך לבד, יש לי פה אבא איתי, שמחזיק אותי, מחזק אותי, תומך בי, מוליך אותי. מה אני מפחד? למה אני צריך לפחד כל הזמן? אני מפחד מיד להרים את העיניות הקדוש ברוך הוא. מיד לתפוס פינה לעשות שיחה עם השם. אם אני מפחד, זה אומר, אם שם אומרים לך, חסר לך באמונה. אנחנו לא מושלמים באמונה, ודאי כולנו לא מושלמים, אנחנו צריכים לחזק, אנחנו מדברים פה להתח... איך מחזקים את האמונה הזאת. כולנו כולנו נצ... חס... לוקים בחסר באמונה, אבל אפשר לחזק את זה, וצריך לחזק את זה, וזה בשבילנו, לנו יהיה יותר טוב. איך מחזקים? אז זכור, אחד, זה דיבור עם השם. כמה שתי, שתי שיחות עם השם. שתיים, בשיחות, בתפילות הסדורות, שחרית, מנחה ערבית, לבוא לזכור רגע, להזכיר, הקדוש ברוך הוא, פה מולי, איתי, בתוכי, מקיף אותי, שומע אותי ומחכה. זה שחשוב מאוד, מחכה לשמוע את התפילה שלך, את התפילה שלך. תגיד את המילים. <אז> אני רוצה כבר שתבקש, אני מחכה כבר מהבוקר עד ממך, שתתפלל בשביל שתבקש, שאני יכול לתת לך. אבל תבקש עם לב. התייחס איתך ברצינות לעניין. אני אתן לך לשחק גם מהתפילה, שתתפלל אפילו הכי מהר בעולם. אבל אני לא יכול לתת לך יותר מדי. אני רוצה לתת לך שפע גדול. אני רוצה לתת לך שפע עצום. אבל תבקש מהלב. תתכנן. תקבי מה שאתה יכול, תנסה, תשתדל, תמחיש לעצמך את המציאות הזאת שהשם איתי שומע אותי ממש. הוא נמצא איתנו פה בתפילה, הוא פה. נכון, יש לך אודת, ופתאום אתה חושב על הבנק, ופתאום אתה חושב על המכולת, ועל מה אתה צריך לעשות אחרי זה, ולפני זה, ואיפה הייתי, וכל מיני, נכון. לא אומר שאל תתבלבל מזה לגמרי, בכלל. אומר רבי נחמן פרסל בשיחות ערד. אדם בתפילה, למה הוא דומה? ברגע שהוא הולך בדרך כבושה, ובאים על עליו, קופצים אליו, וא ויש לו חרב ביד, התפילה זה חרב. והוא הולך וחותך להם את הידיים, את הרגליים. איך הוא עושה את זה? על ידי שהוא מסיח דעת מהמחשבות. באים מחשבות זרות, זה העורבים שעורבים, שעורבים בדרך, זה השודדים, זה הבוזזים של העץ הרע, הם רוצים לחטוף לנו את התפילה. מה, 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 מה אתה עושה? אם אתה תתחיל ללחם איתם, ככה זה, אתה עוד יותר נכנס לזה. אל תעשה שום דבר. אתה, תסיח דעת, איזה ברכה אני נמצא, תמשיך מהברכה הזאת. עוד פעם, התעופפת, הלכת, חזרת וזה. עכשיו איפה אתה? במודיע עוד פעם, אם תעוף עפת עכשיו אתה בעושה שלום, ברכה אחרונה, בעושה שלום, תסיח דת. עושה שלום מרומיו, תבקש, עושה שלום מרומיו וברחמיו. יעשה שלום עלינו, ועל כל עמו ישראל הוא מואמן. לא משנה איפה אתה נמצא. המלחמה היא, רק תסיח דת, בלי, בלי, איך אומרים, לא אכפת לי כלל. אני לא עושה מזה עניין. כל הדור הזה זה עניין של לא לעשות עניין מה העניין. לא לעשות מזה עניין. יש מלחמות, יש מחשבות שבאות, ורוצות להיכנס בפנים, ורוצות לבלבל את התפילה, ואיזה ארץ אני לא עושה מזה עניין, משהו, עברתי, עברתי, אני מכאן והלאה. מה שעברתי, עברתי, מכאן המשך התפילה. זה הדרך. בזה אומר רבינו, שאתה מסיח דעת, אתה בעצם חותך להם את הידיים, את הרגליים, ובזה אתה מנצח אותם. זה היה ניצחון, שאתה מסיח דעת, פשוט לא מתייחס. זה כמו שאתה בן אדם תחק הפעם במכה, אתה מתייחס, אתה ממשיך, כאילו לא קרה כלום. מזה אתה הרוג אותו. ככה אומר רבנו על יצר רע, מזה אנחנו מפילים את כל האויבים וכל המסטינים. אז, לזכור, לחזק את הנקודה הזאת. אנחנו נאמר פה, בעזרת השם, אולי נגיד עוד משהו, משהו נחמד, יש לנו פה עוד כמה דקות. כתוב בפרשה ואל תולדות יצחק בן אברהם. אברהם הוליד את יצחק. אברהם ידוע שזה מידת החסד. אברהם הוא ראש למאמינים, הוא מסמן את האמונה. הוא פרסם את האמונה, הפיץ את האמונה, כתוב בספר היצירה, אני חושב, שהוא הפיץ גוזמאות של ספרים. הוא היה כותב הרבה ספרים של אמונה, גוזמאות של ספרים המפיץ, והולך ומחזק, ומחזיר בתשובה אנשים, ומגייר גרים, ואישתו מגייר את הגרות, את הגרות. יצחק מורה על שמחה. צחוק עשה לי אלוהים. לכן הוא נקרא יצחק, הוא מורה על שמחה. כן? ובמידות הוא מורה על גבורה. אומר בעל עבודת פנים, השמחה האמיתית של האדם לא באה מכסף, לא מכבוד, לא מתענוגים של העולם הזה, זה לא, זה לא מה שמביא את השמחה. מה מביא את השמחה האמיתית? רק שמחה שבאה מתוך אמונה. ולכן יצחק, שהוא מסמס השמחה, נולד מאברהם, שהוא האמונה. האמונה מולידה שמחה. איך אני יודע אם השמחה שלי היא שמחה אמיתית, אם היא נולדה מהאמונה? או איך נדע הפוך, אם האמונה היא אמונה אמיתית, שעל ידי האמונה אנחנו מולידים את השמחה. יוצא מזה השמחה. אז אם האמונה מולידה אצל האדם שמחה, הוא באמת מאמין. מאמין, עד כאן זה האמונה. למה זה אומר שלמה המלך, דאגה בלב איש, נשיכנה. אומר הרלב"ג, אין בדאגה תועלת כלל. רק נזק יש בה. והדאגה, רבנו אמר פעם, שכל הדאגות אסורות חוץ מדאגה לדאגות. אם אתה דואג מהדאגות זה טוב. שלא יהיה לי דאגות. תדאג שלא יהיה לך דאגות, זה מה שתדאג. הכל, תשליך על הקדוש ברוך הוא. כל מיתו יתברך. בעזרת השם, השם משמח אותנו ויחזק אותנו בעזרת השם שנמשיך הלאה. בדרכי השם יתברך. נזכה באמת להתחזק בכל מה שדיברנו פה באמונה, בדיבורים עם השם. זה עיקר השמחה של השם, עיקר השמחה של עם ישראל. נדבק בהשם, כולנו רוצים, והעיקר, כמו שהרב אמר, להאמין שהשם תמיד אוהב אותי, ולחזור על זה ולשנן את זה בשירה, בניגון, בריכוז, בשמחה. העיקר, לתקן את הפגם עבודה זרה שדיברנו, שזה פגם האמונה, ונזכה בעזרת השם, שמחה, ישועות, גאולה בקרוב, ברחמים, אמן כי נהי רצון.